עוזב את העיר הזאת, עוזב אותך לתמיד. איזה ים עצבות מכה בך, מכה את הסוודר, מפרק את הרובים, שואב מתוך עצמי את כל הכוח, הולך אל תוך האור ההוא מעבר להרים, לוקח לי מקל וקצת צדה, ממשיך להתהלך כמו שד במקומות הידועים, כמו ילד בלידה, כמו ילד בלידה. ואת תמיד זאת את בסוף הדרך. ואת עולה בתוך תוכי, עולה עולה, שואגת את הקור אל תוך האור ומבפנים, מתמוטטת לארץ הישנה, מתמוטטת לארץ הישנה. קורא את הים, זורע עם הזמן, חורש את האדמות הנבהלות, כמה איסורים וכמה אשליה, ואין כניסה בתמרורים. ייקח עוד זמן עד שרגע לך, אבין את האינסוף שבחיים, כמה הלוואי על כל הפחד, איזה שקט, איזה מתח מסביב. קדימה אף פעם לא אדע, צריך רק לקוות ולגלות, לקלף את הקליפה, לקלף את הקליפה, לחבר את הימים עם הלילות. קח עוד זמן עד שרגע לך, אבין את האינסוף שבחיים, כמה הלוואי על כל הפחד, איזה שקט, איזה מתח מסביב. ייקח עוד זמן עד שרגע לך, אבין את האינסוף שבחיים, כמה הלוואי על כל הפחד, איזה שקט, איזה מתח מסביב. אני עוזב את העיר הזאת, עוזב אותך לתמיד. איזה ים עצבות מכה בך,
לוקח את הסוודר, מפרק את הרובי, שואב מתוך עצמי את כל הכוח, שואב מתוך עצמי את כל הכוח, שואב מתוך עצמי את כל הכוח. בוקר טוב, מה שלומכם? התעוררתם? אני פה, אני קוראים לי ג'ומבר, אני נמצא פה באולפני קומבו מיוזיק בבאר שבע. זה איזו הופעת בדיקה של שידור, של אנשים, של סאונד, של הכל ביחד. ברוכים הבאים. אני נגן פה כמה שירים, אתם מוזמנים להצטרף, מוזמנים להגיב. זהו, שיהיה לנו בוקר טוב. אני פה באולפן, מה שנקרא, במקום בלי זמן. אין פה שמש, יש פה פנס מאוד גדול מאחוריי, או מצדדיי, שמר על הציור הנפלא הזה שנקרא שקיעה סגולה. זה בעצם הדפסה של ציור על קנבס. הציור המקורי הוא יותר קטן, הוא היה לצבעי פסטל, מה שנקרא פנדה, אויל פסטל, ציור שלי, וזהו. אחלה ציור אני חושב. כן, כן, אני עושה פרומושן לעצמי לפעמים. וכן, הוא לרכישה, אבל זה לא לעכשיו. זה מי שרוצה יכול להצטרף לעמוד פייסבוק שלי, פשוט לרשום באנגלית ג'ומבר, J-U-M-B-A-R. אפילו גיליתי שיטה איך לרשום את זה, תראו, אתמול גיליתי את זה, אתמול בלילה גם עשינו שידור. מה זה אתמול בלילה? זה היה לפני, היה ממש לפני כמה שעות. אז אם אתם רוצים להיכנס אליי גם ליוטיוב וגם לפייסבוק, צריך לרשום פשוט ככה, רגע. J-U-M-B-A-R. פה. ג'ומבר. איזה קטע. עכשיו איך אני חוזר. חוזר. אוקיי, זהו, אני אשיר פה כמה שירים. השיר הראשון ששמעתם נקרא אני עוזב את העיר הזאת. השיר הזה עכשיו נקרא איך אני אוהב אותך. זה באמת שאלה, איך אני אוהב אותך. וואה, נראה אם אני אעמוד באור הזה, הפנס פה פשוט חזק. איך אני אוהב אותך, איך אני אוהב, איך נכנס לי לנשמה, איך נכנס לי לתוך הלב, איזה שיר של אהבה זה, איזה שיר געגועים. ואם האהבה הייתה מטבע, אז היו לי אלף מטבעים.
איך זה בא לאט לאט, כמו רוח קודש אימתנית. איך מזמן היה ידוע הכל, מאז ששת ימי בראשית. איזה שיר געגועים זה, איזה שיר של התהוות. ואם היינו סרט בקולנוע, אז היינו מתנשקים בעדינות. תזכרי את המילים לתמיד, ואל תעשי שטויות. תתרחקי מהפוגע והצעה, תשמחי בתוך עולם העולמות. אני עכשיו יוצא ממך, מה שהיה היה. מחר מגיע יום חדש, אהבה או תאווה, ערבה או אדמה. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. איך ימים כאלה באו, סחפו אותי כמו רוח במדבר. הלוואי וכל הזמן ירושלים ירושלים של זהב. נכנסתי להנשמה, איך נכנסתי לתוך הלב, איך נכנסתי לתוך הלב, מה שנקרא. יאה, יום משקפי שמש על החושך הזה, על הבוקר הזה. יאה, עפים הפגזים
השדות המוריקים, רצות האיילות בשמיים, מטוסים ומטוסות, אז תיזהר בן אדם, אפשר למות מזה פחות. מגן דוד נוסע, אנשים ורבבות, אנשים של אנשים, עולים עולים במדרגות. אחד שמח ויגע, השני בטלפון, משתדל לארגן את האולם לחתונה. במערת המכפלה מגהצים את הנשמות, ומשם אפשר להגיע לגן עדן. תסתכל על ההורים והאבות, שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. נשמות, ומשם אפשר להגיע לגן עדן. אז תסתכל על ההורים והאבות, שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. ואהבה. הפגזים
רואה סיפור קצר על השיר הזה בזמן 10 שנים שהיה את כל העניין עם גוש קטיף. עליתי שם בסדרות אני חושב, והשיר הזה מדבר על התקופה של מעל העיר עפים הפגזים, את העיר ומעלה עפו הפגזים. זה הסדרות? לא זוכר זה הסדרות, אולי זה היה לפני הרבה זמן. לפני הרבה זמן זה היה. תכירו, זה ציור חדש, זה הדפסה של ציור שצויר על בפורמט הרבה יותר קטן. זה הגדלה שעשינו אחרי סריקה, הגדלה בקנבס, זה ציור מקורי שלי. יש ליין כזה חדש של ציורים, זה יכול לבוא בכל מיני גדלים, זה גם יכול להיות 2 מטר על 2 מטר, זה יכול להיות 1.5 מטר על מה שאתם רוצים, וזה יכול להיות יותר קטן. זהו, זה מיועד לרכישה אונליין, ואתם יכולים פשוט דרך האתר שלי. כרגע זה ג'ומבר בהודעה פרטית, אני אחזור לכם, אדבר איתכם, נראה אז זה הולך, שקיע סגולה. אז אני פה בשידור בוקר באולפני קומבו מיוזיק בבאר שבע. אני ככה בהתאמות, אנחנו עדיין ננסה להבין מה הסאונד שצריך להיות ומה כל הזווית צריכה להיות. מי שלא מכיר אותי, אני ג'ומבר, אני מוזיקאי, אני צייר, וזהו. ואני מה שנקרא מנגן בגיטרה כל חיי, ואני שמח שיש את הפלטפורמה הזאת של הפייסבוק, שאפשר ככה להכיר אנשים, אנשים יכולים לשמוע אותך, לדעת מי אתה. זהו, יש מה דברים, יש דברים טובים בטכנולוגיה. אני חושב שהטכנולוגיה, אם משתמשים בה נכון, היא יכולה לתת אחלה פתרונות להרבה דברים. לגמרי. שיגרו לי לבבות, שיגרו, שיגרו, שיגרו. הופעת בוקר זה דבר אחר לגמרי מהופעת לילה. וזה זה קטע. א', כולם נראים ביותר הרבה יותר ערנים. יש איך כולם, יש גלי דלטה בלילה, גלי אלפא, גלי בטא, איזה גלים. ועם הקפה של הבוקר אתה עושה הופעה, יותר מזה, יותר מזה. אך איזה כיף. גם השירים נשמעים אחרת, הגיטרה מצלצלת אחרת. ג'ומבה, הופעה חיה, הופעת פייסבוק ברודקאסט מורנינג, מה שנקרא. השיר הזה נקרא מגדל המים. מגדל המים משקיף על הדסים, עליתי לשמיים, רציתי אותך איתי, הייתי בינתיים, הייתי עם עצמי, והשמיים נכנסו לתוך תוכי. פספסתי נימוסים שעשו לנו נכון, טעיתי ועליתי על כל המקומות שרציתי בהם להיות. חבר, אתה חסר, אתה נמר, אתה חופר, כמה זה נכנס לך ללב שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב, אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמת הזעזוע הקדוש, של אדמת הגעגוע הנדון.
רעשים ענקיים של פיל. לאן הכל מוביל, קצה של שביל, ניגון חליל. אפשר לצייר ציור של ציירים, ורוחות נושבות מעיפות את הגגות של הבתים. כמה זה נכנס לך ללב, שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב. אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמה, הזעזוע הקדוש של אדמה, הגעגוע הנדוש. כמה זה נכנס לך ללב, שאתה אוהב, אתה פשוט אוהב. אוהב את החיים ואת הנוף הטוב הזה של אדמה, געגוע הקדוש של אדמת הזעזוע הנדוש של אדמת הגעגוע הקדוש של אדמת הזעזוע הנדוש. עליתי לשמיים, רציתי אותך איתי. אהלן, אהלן, וואו, כמה אנשים, איזה כיף. בואו נזמין. בואו נזמין חברים. בואו נזמין הפעם מהסוף. זה קטע הפייסבוק הזה שאתה יכול. מזמין מלא אנשים. הנה, אהלן. רגע, נחבות פה איזה משהו שמנגן. רגע, די, פילה הטכנולוגיה. אני יודע, בזמן האחרון אני מתעורר ממש מוקדם בבוקר. זהו, כנראה אני, מה שנקרא, התחלתי להזדקן. טוב, זה קורה, לא? באיזשהו שלב.
הנה אני רואה איזה כיף, הנה מזמין מלא מלא חברים. תעלה הטכנולוגיה הזאת, לא יאמן. מי שלא רוצה שאני אזמין אותו, שלא שיגיד לי, פשוט אני אעשה את זה פה ככה. איך רואים? שאתה עושה איזה הזמנה שהיא לא, יש איזה שם, מילה בלעזית. אוקיי, רואים את הציור הזה? זה ציור שאני ציירתי, זה הדפסה. הדפסה של, הדפסה על קנבס, זה יכול לבוא בכל מיני גדלים, יכול לבוא מ-A4, A3, זה המדפסת, ועד אני יודע מה, יותר גדול של, יכול לבוא בכל הגדלים שרוצים, זה מגניב, נראה ציור כזה לבית, לחברות, whatever, נראה לי מגניב, אז זהו, זה זה הסייד אפקט של ההופעה, מה שנקרא. בשדות המוריקים רצות האיילון, בשמיים מטוסים ומטוסות, תיזהר בן אדם אפשר למות מזה פחות. מגן דוד נוסע אדומים ורבבות, אנשים של אנשים עולים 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 במדרגות, אחד שמח ויגע השני בטלפון, משתדל לארגן את האולם לחתונה, משתדל לארגן את האולם לחתונה, משתדל לארגן את האולם לחתונה. במערת המכפלה מגהצים את הנשמות, ומשם אפשר להגיע לגן עדן. תסתכל על ההורים והאבות, שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה. שם ודאי תמצא קצת נחמה ואהבה.
שיר מוזר. כתבתי אותו פעם, הוא היה הרבה פחות מוכר. אספת הנהר עם פושקינצה וצרצר. רתמתי את החמור אל הנהר, כן. רתמתי את החמור אל הנהר, כן. רתמתי את החמור אל הנהר, כן. רתמתי את החמור אל הנהר, שאמרתי, זה שידור פיילוט, אנחנו מנסים להבין איך להתחבר דרך המחשב וכל העסק הזה עם כרטיס קול, הגדרות ועניינים, לא נעלה אתכם, אבל בעיקרון זה יהיה בקרוב. אחלה בוקר, אחלה בוקר, תודה רבה, תודה רבה לכל מי שצופה. אני ג'ומבר פה, מאולפני קומבי מיוזיק, מופיע, מנגן, עושים פה איזה פיילוט, בוא נזמין עוד כמה חברים. שמעו אנשים, אתם קמים מוקדם, כל הכבוד לכם. אני, שעות האלה, אם אני קם בבוקר, כנראה משהו קרה, זה לא שאני... מה שעה, כבר עכשיו זה 9-10? שעלה. טוב, תשמע, הגיע הזמן ש... כיף הבוקר. העניין שבתור מוזיקאי, כשאתה נגיד מופיע בלילה, חזרות שלך בלילה, אז כמה בבוקר תתחיל לקום, אם אתה הולך לישון ב-2, 3, 4? כן, אז אני אהיה מוזיקאי בוקר. אני אמציא ג'וב כזה שנקרא מוזיקאי בוקר. וכל הנגנים הקלאסיים הם נגני בוקר. כן, אני אעשה רוק בבוקר. רוק בבוקר זה אחלה. אני בעד. עם הקפה, אוכל איזה חביתה, מרבית איזה לחמניה, מגווניה, שתי איזה מיץ תפוזים, שתי קפה, ויאללה. תן בראש. נותן בראש. יש לי 5,000 חברים, איך אני מזמין את כולם? אחד אחד אני אעבור. צריך למצוא את ה... צריך למצוא את הזווית. צריך להבין איך עושים את זה. הרי הזמנתי איזה 100 אנשים. אתם גם מוזמנים להזמין אנשים ש... יזמינו אנשים, שמכירים אנשים, שמזמינים אנשים. שמכירים מזמינים, שמזמינים מכירים, אנשים שבאים להופעות. רגע. אופה, יש פה אנשים שאני אפילו לא מכיר. אתה בעד. מה? כן, אנחנו עובדים על זה, עובדים על זה. אל תדאג. Don't worry. Thank you.
God loving, giving sight to the blind. My baby loving, cause the sun to shine. She's my sweet little thing. She's my pride and joy. She's my sweet little baby. I'm her little lover boy. Oh, I love my baby, all heart and soul. A love like ours would never grow. She's my sweet little thing. She's my pride and joy. She's my sweet little baby. I'm her little lover boy. Well, I love my baby, she long and lean. You mess with her, you see a man get me. She's my sweet little thing. She's my pride and joy. She's my sweet little baby. I'm a little lover boy. Finest wine. I stick with her until the end of time. She's my sweet little thing. She's my pride and joy. She's my sweet little baby. I'm her little lover boy. ג'ומבר מאולפני קומבו מיוזיק בהופעה חיה בפייסבוק, הופעה ברודקאסט. מתחיל להיות לי פה חם מהפנס הזה, חבל על הזמן. מה שנקרא שמש, שמש מלאכותית. אנחנו פה בשידור ניסיון, שידור בדיקה, שידור התאמה של כל מיני דברים. אנחנו הולכים לשכלל את העניין הזה. מאחורה יש פה ציור שנקרא שקיעה סגולה. זה ציור שאני ציירתי, זה לא הציור, זה הציור המקורי, אבל זה הדפסה של הציור על קנבס. יש, הציור הזה יכול לבוא בכל מיני גדלים, יש עוד בסדרה, אתם יכולים להיכנס לדף שלי, זה נקרא, הדף שלי בפייסבוק, נקרא עם בר צברי, הוא מקושר לג'ומבר, בקרוב הוא יקרא ג'ומבר פיינט גולד, וזהו, אני חושב שזה גם אחלה מתנה לפסח, אם אנחנו כבר ככה בעניינים של פסח, עניינים של השמש. רציתי לשאול מה נסגר עם המזג האוויר הזה? מה נסגר עם המזג האוויר הזה? עכשיו פברואר, אתמול הלכתי עם קצר, כאילו מה? מכנסיים קצרים, חולצה קצרה, כאילו מה הלוז? מה הלוז? כאילו מה, יתושים, אני לא... עכשיו היתושים, אני רוצה גם לשאול אתכם על היתושים. יתושים שקר הם נעלמים, נכון? סבבה. עכשיו היה יומיים חמים, והיתושים חזרו. אז אני מנסה להבין, כאילו, איפה הם היו? איפה היו היתושים האלה? כאילו, יתוש זה לא כמו משהו שצריך לצמוח, אני יודע מה, הם כאילו לא באיזה תרדמת בחורף.
לא, לא ברור לי מה, מה המסגר איתו. קיצור, אפשר להגיד שהקיץ הגיע. בוא נפתח את הקיץ עכשיו רשמית ונסגור את הפינה הזאת, מה שנקרא. כאילו, מה, בשביל מה לחכות, בשביל מה להמתין, יאללה, תנו לנו שעון קיץ ונתחיל לרוץ, כאילו, מה עכשיו, מה הלוז, מה הלוז? גיטרה הזאת, גיטרה טיילור, מה שמיוחד בזה שיש בה מיתרים 0.12. עכשיו, 0.12 זה מיתרים שהם כמעט בלתי ניתנים למתיחה, הדבר היחיד שאתה מותח זה את הגידים שלך ביד ואתה סתם יכול... מדבר אם אתה מותח כשהכיוון הוא אי רגיל ואתה לא מוריד אותה בחצי טון, אז אם יש לך ממש ידיים של פועל אדמה, מה שנקרא של טוריה, אז אתה מותח איזה חצי טון ועוד קצת. מצד שני, מה שנקרא מידך גיסה, 0.12 מזלצלת נהדר בסטראמינג, מה שנקרא סטראמינג, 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 אוי, סטראמינג, בואו ניתן לו בסטראמינג. אז זהו, אז זה יותר מתאים נגיד לשירים של אקוסטיות, כי בלוז ממש מסובך נגן עליה, צריך להשתמש הרבה בכוח. תודה רבה שהייתם פה בשידור החי של ג'ומבה מאולפני אבי ראוד, מאולפני קומבו מיוזיק באר שבע. שיר הבא נקרא סוג של, אני מזמין אתכם להצטרף לעמוד שלי, לעמוד שנקרא זה בשביל הציורים. דרך אגב, יש גם ביוטיוב, יש ערוץ שנקרא גם ג'ומבה, ג'ומבה פיינט גולד, צריך לרשום אותו. בואו נראה לכם איך רושמים את זה. אני גיליתי אתמול פה כלי חדש. כלי, קבלו את הכלי. שימו לב. רושמים את זה ככה. ג'ו. זה הג'ו. זה האם. חקתי. זה הבר. אוקיי, עכשיו נעשה כמו בבלי סודות. ג'ו בר, בלי סודות, אני לא יודע אם כולם מכירים. אוקיי, עוד פעם, צבע אחר, בוא נחליף צבע. ג'ו אוקיי, ובר כמו מדבר, כמו חייזר, בסדר? עכשיו נעשה כמה נקודות פה ככה של ה... ליופי. אוקיי, מה זה? אה, זה הפך לי את העניין, איזה קטעים. מה אתה מגלה? מה אתה מגלה? תהפוך אותי, תהפוך לי. איך הוא הפך? טוב, תשמעו. תשמעו. אני לא מוצא את הכפתור של להפוך את זה. רגע. איזה קטעים. בוא נהפוך את זה. אוקיי, זה פה. נייס אין איזה. פעם אני פה, פעם אני פה. אוקיי. השיר הזה נקרא סוג של, אני רוצה להגיד לכם תודה שהצטרפתם. בקרוב אני מקווה שאנחנו נתחבר לתוכנת ה-OBS סוף סוף ונבין איך הכל היום מסתדר פה, עם הכרטיס קול שמתחבר למצלמה, שמתחבר למערכת השמעה. אני פשוט מעדיף את המצלמה של הפלאפון. כל דבר יש מה שנקרא
יתרונות וחסרונות. אני יותר מעדיף את המצלמה של הפלאפון, כי יותר נראה לי מגניבה כזו, טלוויזיה אישית, לא איזה טלוויזיה רחוקה. אתה ככה מסתכל, אתה אומר, יכול להסתכל ככה ולהגיד מה המצב, ולראות את הפרצוף שלך תוך כדי. If you know what I mean. אז אנחנו עובדים על זה, ואתם מוזמנים להצטרף, גם להצטרף עוד פעם לדף הפייסבוק, ג'ומבר, וגם להצטרף לעמוד יוטיוב, ג'ומבר, וגם להצטרף לקבוצה ג'ומבר, והכל באנגלית, כמו שרשמתי לכם מקודם. זהו, אז מקווה שיהיה לכם יום נעים ונפלא, ומה שלומך ויקה גדילה. וזהו, עוד פעם אני חוזר לציור הזה. תכלס, פתאום אני קולט, למה אני לא רואה טלוויזיה? למה הפסקתי לראות טלוויזיה? בדיוק בגלל הדברים האלה, יש לך כל הזמן פרסומות, יש לך כל הזמן דיבורים, אתה לא יכול להשכין מילה. כמה פעמים הראיתי לכם את הציור הזה? מלא פעמים. מצד שני, מאידך גיסה, אני רוצה למכור אותו. אז מה אני אעשה? מה אני אעשה? מה הלוז? איך אני אמכור אותו? בכל אופן, זה פעם אחרונה. זה ציור שנקרא שקיעה סגולה. זה הדפסה על קנבס של, הדפסה על קנבס של ציור פנדה, מה שנקרא אויל פסטלס, שאני עשיתי. והציור הזה יכול להגיע בכל הגדלים. והזמנה האישית, מה שאתם צריכים לפנות אליי בפרטי, ואנחנו, מה שנקרא, נתקדם משם. תקנה DSLR, הכי זול עם עדשה 50 מילימטר, ואת המסך תשים קרוב אליך, ואז את ה-DSLR אני מחבר כאילו למחשב נייד, זה מה שאתה אומר, נכון? נבדוק את זה. לדעתי יש פה. אבל עדיין המסך של ה-DSLR הזה נראה לי לא מצלם כמו המצלם, כמו המסך של הפלאפון. הייתי עד לפני כמה זמן? עד לפני חודש הייתי עם אייפון 4. אז אני יודע מה זה מסך. אני יודע מה זה מסך רקוב. כזה שאתה רואה רק ערפל. ואתה חושב שאתה באיזה שערה בים. אוקיי. כמו מצלמת אינטרנט, ואתה אומר, ואפשר לחבר את זה, אוקיי. ואפשר לחבר את זה לפלאפון, אתה אומר? מגניב. אוקיי, אני ארשום, בוא נרשום את זה פה עכשיו כבר, DSLR, DSLR, עם עדשה, 50 מילימטר. אוקיי, נדבר איתך ואתה תסביר לי. יא, תודה. האמת, זה מה זה מבלבל שאתה מנגן ואתה רואה גם את ההודעות? ואז אתה מתבלבל, אז היה לי איזה קטע כזה בשיר שממש שכחתי את המילים. אני בסדר, אני אדבר איתך על זה אחרי זה אחי. אני פשוט פה לא יכול להיכנס לזה כרגע. בסדר? אוקיי, אז... לכל אלה שהצטרפו, תשאירו איזה... שיעור, תרשמו משהו, תכתבו משהו, מה שנקרא בכיף. דרך אגב, מה השעה? מה מישהו יודע מה השעה? אין לי שעון, אני רק הפלאפון פה, אני לא יודע. מה נסגר עם הפנס הזה בכלל, עם לילה, עם יום? מה קורה? מה הלוז? תשב רק אם יתפסו אותך כל הפושעים והקרימינלס אנד טייז. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. חצרות שם בלי גדר, נעבור את התקף הזעם, אחר כך הכל שוב יסתדר. אל תבכי לי אמא,
ואחותי שבורת כנף. איך החיים הופכים אותך לפצוע או נרדף, העיקר להתקדם בתוך הג'ונגל הסבוך, לחתוך עם המצ'טה את הפחד והלכלוך. אל תבכה הלילה, אבא אותך יציל, והירח האוסטרלי נראה פחות מבהיר. לא סומך עלייך, לא סומך על אף אחד, רק את עצמי ידעתי, האחד המיוחד. רק רציתי לנגן את מה שיש לי בלב, לא לקחתי בחשבון שזה יהיה כל כך כואב. אתה תשב רק אם יתפסו אותך כל הפושעים והקרימינלס אנד טייז. אף אחד אינו יודע איך זה להיות שחקן שיוצא בכל לילה לשחק את השפן, שיוצא בכל לילה לשחק את השפן, שיוצא בכל לילה לשחק את השפן. תודה רבה, ג'ומבה, הופעת בוקר, אתם מוזמנים להצטרף, stay tuned, יום טוב.